אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שאני ממש אוהבת לעשות, שזה בעצם מה בתיבת הדואר שלי. אז בואו נתחיל. אז יש לי פה קופסה, כמו שאתם רואים, מוצבת ממש יפה עם כל מיני מוצרי איפור עליה, ורשום פה Your Guilty Pleasure Inside, כי מי ששלחו לי את זה, זה בעצם גילטי, זה הגילטי בוקס. את כל המוצרים אפשר לרכוש באתר שלהם בנפרד. אז ככה זה נראה מבפנים. אוקיי, אז יש פה ספרי לעיצוב השיער של עמיקה. זה בעצם נותן טקסטורה ונפח לשיער, וזה מקבע בעצם את התסרוקת שאתם עושים. אני יכולה להגיד לכם שזה מצוין, זה באמת מחזיק את השיער, וגם אני יכולה להגיד לכם שיש לו ריח פשוט מדהים, ממש טוב, לא מסריח כמו כל הספריים לשיער. הוא מריח כמו כל המוצרים של עמיקה, וקוראים לו אנדן טקסטור ספרי. וכמובן, משום שהוא מאוד חזק, אז צריך להתיז, לא להתיז, צריך לרסס אותו מרחוק, שזה יהיה בערך ככה. חוץ מזה שהעיצוב שלהם ממש יפה, זה יכול להתאים לשידה. אוקיי, יש פה גם גיליון של עמיקה, עם כל מיני בעצם מוצרים שלהם, וכן, דברים לשיער. יש פה דוגמית קטנה של בושם, ואפשר לרכוש את זה כמובן בגודל מלא. זה מבית בושרון, כן, וקוראים לו קוואטר. ממש אהבתי את הריח שלו, זה לא ריח שאני הייתי בוחרת לעצמי בחנות, אבל זה ריח שכן הייתי מאמצת. יש לי איזה ריח של פירות ופרחים במעורבב כזה, מאוד אהבתי. הדבר הבא שיש פה זה מקלירנס, זה בעצם דאודורנט לכפות הרגליים. אני הייתי בהלם שקיים דבר כזה, אבל כן, יש אנשים שיש להם הזעת יתר בכפות הרגליים והם ממש מזיעים שם, או שאם אתם עושים ספורט, רצים, עם נעליים סגורות, אז הרגליים מסריחות ומיוזעות מאוד, אז בהחלט אפשר להשתמש בזה. יש לזה ריח ממש טוב, זה לא דביק על הרגליים. אני חושבת שזה יכול לעזור, לי יש נעלי צבא גבוהות, אז אני אשתמש בזה באופן קבוע, אבל זה לא מוצר הכרחי, תסכימו איתי. הדבר הבא שיש לי זה מעופרה. בעצם קיבלתי אייליינר ג'ל בצבע סגול חציל. לא קוראים קילר קווין, כמו שאתם רואים, הוא ממש מפתיע. ביום יום לא הייתי הולכת עם אייליינר סגול. יש אותו עליי האמת, ממש עכשיו, אם אתם רואים. אוקיי, אני אגיד לכם מה הבעיה שלי. הוא לא פיגמנטי, היה לי ממש קשה לעבוד איתו. הוא סמיך, לא מוצק קשה ולא נוזלי, אבל הוא מרגיש כמו קרם. אז הנה כן, ככה הוא בעצם סגול. אם אתם רוצים פשוט פס, אז הנה פס. בסוף הוא מתקבע מט והוא מאוד מאוד עמיד. זאת אומרת שהיה לי ממש קשה להוריד אותו. ועכשיו אני אראה לכם מברשת חכמה. מה זאת אומרת? יש לה מוח כאילו? לא. אוקיי, אז למברשת הזאת בעצם קוראים אייקו. הרעיון במברשת הזאת זה בעצם זה שהיא מאוד יפה, ככה יש בכל מיני צבעים, כמו שאתם רואים, אני אראה לכם עוד. טראם, תראו כאילו איזה בום, טראח, וואו. וגם שהיא עושה מסאז' מאוד נעים לשיער, כשבקרקפת בעצם. קל מאוד להתיר את הקשרים, יש בעצם סיבים שהם טיפה גדולים יותר, ויש סיבים שהם טיפה קטנים יותר. היא לא מכאיבה כשמסרקים איתה, והיא בגודל כף היד, ככה שאפשר ממש לזרוק את זה לתיק. וזה גם מראה קטנה, ממש אני יכולה להסתכל על עצמי, הנה אתם רואים. אני קיבלתי בעצם את הגוון רוזי, שזה בעצם ורוד בהיר מטאלי, ולדעתי המברשת הזאת היא לא המצאה חדשה גאונית, יש מלא כמוה בשוק, אבל אם אתם רוצים גם משהו אקסטרה יפה, אז זה זה. אוקיי, הדבר הבא שיש לי פה זה מלנקום, בטח שמעתם על זה כבר, זה המיריקל קושן. אני קיבלתי אותו בגוון 0.3. אני חייבת לציין שהגוון הזה קצת כהה לי מדי וכתום עליי. הוא ממש עליי עכשיו, אני נראית יותר מדי שזופה, לא בקטע טוב, בקטע כתום. כן, בעצם כמו שאתם רואים, זה סוג של ספוג כזה, שממש ככה ספוג במייקאפ. וכן, יש פה מראה נחמדה, שממש אפשר לזרוק את זה לתיק ולעשות טאצ'אפ.
יש לזה גם ספוגית שהיא לא נוחה לשימוש, לא אהבתי אותה. המייקאפ הזה נותן מרקם מאוד קליל ליום יום, ולא הייתי ממליצה לכאלה שיש להם אור שמן להשתמש בו, כי אני ממש נוטפת מזהה עכשיו. בהחלט מתאים לאור יבש או מעורב. ויש לו גם כיסוי קליל, וכן, שמתי פודרה מעל. הדבר הבא, מלנקום, זה הגרנדיוז מסקרה שלהם בגוון 01, שזה בעצם שחור. אני אגיד לכם מה מיוחד בה, חוץ מזה שזה נראה פנסי שמנסי, יש פה ממש פרח כזה, זה מגניב, תלת ממד כזה. אוקיי, אז המסקרה הזאת היא בעצם בנויה כמו צוואר בקבוק, לא, צוואר ברבור, הנה כמו שאתם רואים. בכל ריס אתם יכולים בעצם לגעת. זה בעצם הסיבים, כמו שאתם רואים הם קטנים מאוד ומופרדים אחד מהשני. היא מאוד מעריכה, היא מאוד מעבה, ממש שכבה אחת וזה כבר עשה את העבודה, אבל היא לא מפרידה את הריסים, היא ממש עכשיו עליי. אוקיי, והמוצר האחרון שנשלח לי בדואר זה מלנקום! כן, זה בעצם השפתונים שלהם מסדרת ה-Shine Lover. כן, אני קיבלתי את גוון 334 אינסטה רוז, וכן, יש לזה אריזה מאוד פנסית. כל המוצרים של לנקום מאוד פנסיים, פה יש פרח גם, וזה בעצם ורוד פוקסיה, מאוד מאוד יפה. יש אותו עליי ממש עכשיו. אני אגיד לכם מה, הוא לא פיגמנטי, הצבע שלו לא נשאר להרבה זמן, זה לא עמיד על השפתיים. מה שכן, הוא נותן ברק, לחות, ויש לו ריח ממש מתוק וטעים. אוקיי, אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם נורא ונהניתם מהסרטון הזה, היי. אוקיי, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, אוהבת אתכם, ביי.